לעבוד באסם נסטלה בשבילי זה אתגר כל יום מחדש. כל יום שאני מגיע לפה זה דברים חדשים, זה עולמות חדשים, אני מכיר יותר את החברה, אני לומד יותר את החברה. זה כל הדברים האלה שזה נותן לי להיות חלק מבית כלשהו. זה המקום הנכון, אני מרגישה פה מאוד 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 עטופה. נכון שזה משנה מה עשיתי, אבל לא כל כך, כי אוסם נסטלה זה דבר מוכר וידוע ויש לו סוג של תו תקן של איכות, שאומר שאם הגעת משם אז אתה כנראה טוב. גם בעבודה היומיומית שלנו אנחנו חושבים כל הזמן איך לקדם ולוקחים דברים מנסטלה עולמי, דברים שכבר קיימים ולוקחים מהם איזושהי השראה. מבחינתי, הדור הבא שנכנס לכאן ושם את רגלו באוסם נסטלה, צריך להבין שזה הבית ספר של החיים. זה הבית ספר בתחום השיווק, זה הבית ספר בתחום החדשנות, זה הבית ספר לגמישות מחשבתית, זה הבית ספר ליציאה מהקופסה. בואו לעבוד איתי.